יצא לי להכיר לאחרונה את עידית משען, שהיא בעלים של חברה דוגמה נקודה CYL, חברה לפיתוח פרויקטים אינטרנטיים, אפליקציות וכו'. אישה מקסימה, אחרי דקות ספורות הבנו שעלינו להיפגש ושיש לנו הרבה על מה לדבר, על שיתופי פעולה וכדומה. למחרת נוצרה לי בעיה שהייתי צריך להקים יוזר חדש בגוגל פליי של מפתחים, ולא ידעתי איך לעשות את זה, אז פניתי אליה והפנתה אותי לאחד העובדים שלה שנתן לי הסבר מלא וקל ושלח לי קישור, ועשיתי את זה באופן מוצלח. דבר אחר שהוא נתן לי הסבר מקצועי, זה לגבי המדיניות של גוגל פליי לגבי עמלה של עד 30% מהכנסות אפליקציות, אבל אז הוא הסביר לי שזה לא בכל מקרה, אלא רק במקרים מסוימים. הוא נתן לי את ההגדרה המקצועית, שזה שירותים יותר וירטואליים. ומאוד שמחתי על כך שגם יש לה הון אנושי מקצועי, ואני מחכה בקוצר רוח לפגישה השבוע שתארך איתה, ונורא מצחיק שהיא גם גרה לא רחוק מביתי בפתח תקווה. אז ביקורת לקוח סמוי, ציון 10/10 לחברה, לעובד ולבעלים. יישר כוח, שמח שפגשתי.